אוקיי, ל-UI בדונט 5. האם יש WPF, האם יש Winforms, מה קורה עם זמרין, מועד הזכיר את מאווי מקודם, גם זרקנו איזה בלייזור אחד לאוויר, יש פה המון טכנולוגיות חדשות וישנות שלא דיברנו עליהן, בכלל לא דיברנו עם WPF, צריך לעשות פה טיפה סדר לקהל שלנו. אולי אני אעשה בישן ומיועד יעבור לחדש, כי באמת אחת החששות שיש לחברות זה, יש לי, אני מושקע, אני כתבתי הרבה מאוד שנים קוד, WPF לדוגמה שהיא פלטפורמה עם המון המון יכולות, ועכשיו פתאום בדוטנט קור בכלל, עד עכשיו אמרו לי שאני לא חלק, אז עכשיו סוף סוף אני כנראה כן חלק. WPF ווינפורם נתמכים בדוטנט 5, אבל רק על Windows. זאת אומרת, היא עדיין טכנולוגיה של Windows, היא דורשת לרוץ מול רנטיים של Windows, אבל יש לנו תמיכה מהקופסה והתאימות היא מטורפת. היא כמעט, כמעט בלי שינוי, מעט מאוד הדברים ש... שלא יהיו שם, יש דברים שהשתפרו, אבל רוב הדברים הם ממש אחד לאחד, כך שכל מי שיש לו קוד ב-WPF או ב-Windows Form ורוצה להמשיך לרוץ, עם הקוד הזה ב-Dotnet 5 הוא יכול. נשאלת השאלה, האם אני רוצה להמשיך לרוץ בטכנולוגיות שנחשבות היום מיושנות, וזאת כבר שאלה אחרת, כי יש היום אופציות אחרות. אז כמובן שיש את הטרנד המאוד גדול של מעבר ל-Web, ואני חושב שזה טרנד שקיים בשנים האחרונות, ויש סיבה מאוד טובה לטרנד הזה, הסיבה העיקרית זה שכמו שקונטיינרים נתנו לנו את היכולת לרוץ קרוס פלטפורם, בדרך כלל קרוס פלטפורם שהוא לינוקס, אבל קרוס פלטפורם, ועדיין יש גם Windows קונטיינרס, אבל שפות שונות כמו .NET שמאפשרות לנו לרוץ קרוס פלטפורם, זאת אומרת, הסרבר סייד כבר פחות או יותר מסודר ונוח, client side לאורך שנים הייתי צריך לכתוב אפליקציה ועדיין אני צריך לכתוב UI ל-iOS, לאנדרואיד, ל-Windows, ל-MacOS ואחרים, ו-Web בעצם פתר לי את הבעיה הזאת, אני כותב בצורה אחידה, בפלטפורמה אחידה, ובעצם מסוגל לרוץ על כל המערכות, ולכן אנחנו רואים יותר ויותר אפליקציות נכתבות ל-Web, כולל דרך אגב למובייל שמשמשים באפליקציות Web, ולאו דווקא ווב עטוף, ולאו דווקא באפליקציות שהן מובייל, אבל יש גם יתרון באפליקציה שהיא נייטיב על המכשיר, שמסוגלת לתנו את החוויה הכי טובה, ובמקומות האלה אני ארצה באמת לפתח נייטיב, ואז על Windows, WPF ווינפורם עדיין יש להם משמעות, אם כי עומדות להיות חוויות חדשות, או יש חוויות חדשות שמאפשרות לי כן לכתוב קרוס, ועדיין להיות סוג של נייטיב. אז אולי באמת מועד, אם אתה רוצה להתייחס לחלק השני של השאלה, באמת לדברים, אותם דברים שהם קרוס ומובייל ודברים כאלה. כן, אז כפי שגם אמרתי בהתחלה כשדיברתי על .NET 6, מרחיבים את .NET, מרחיבים את Xamarin Forms, בעצם בונים משהו שנקרא MAUI, או זה היה מולטי פלטפורם API, כן, ייקח זמן עד שנזכור לגלל את זה בעל פה. בעצם הכוונה שלהם זה שבעזרת MAUI זאת תהיה פרמוורק חדשה, שאפשר לכתוב קוד אחד, אפשר לכתוב אותו או בזאמל, או בשיטה אחרת שהיא לא זאמל, אפשר MVVM, אפשר, יש להם גם MVP, משהו, זוכרים כחדשה, כאילו, ארכיטקטורה חדשה, שאפשר לכתוב קוד אחד שירוץ גם על Windows, גם על Android, גם על iOS, וגם על לינוקס עם כוכבית, אני אסביר למה, כמובן בצורה נייטיבית. גם על MacOS. על MacOS. נכון, נכון, נכון. MacOS. ואפילו על טייזן, שזה גם שעונים טלוויזיה וכן הלאה של סמסונג. נכון, נכון. אני לא יודע אם אפשר להריץ את MAUI על טייזן, אני לא ראיתי את זה, אבל אני אפשר... לפחות לפי הפייג' שלהם אפשר להריץ גם על טייזן. מגניב. כאילו, אז כפי שאמרתי, כאילו, MAUI זה בעצם החדש מהבחינה הזו, מה שכן אמרתי שיש כוכבית על לינוקס, כי זה משהו שטיפה הכזב אותי, מייקרוסופט עוד לא תומכים ב-100% בלינוקס בזמרין, זאת אומרת, יש טארגט ללינוקס בזרעת זמרין, אבל הוא מפותח על ידי הקהילה, והוא לא up to date בכל הדברים, ומייקרוסופט אומרים שזה פרויקט שהקהילה בעצם מפתחת אותו. אז צריכים טיפה פה להיזהר, זאת אומרת, הייתי מקווה שיש משהו כמו Java, Swing, או FX, או QT, שאני יכול לכתוב קוד אחד, לרוץ על כל הפלטפורמות,
ב.NET זה כמעט שם, עוד לא, אבל אי אפשר לדעת מה יקרה. זה אחד. שתיים, יש את בלייזור, שהיא עדיין תחת מאווי, זאת אומרת, אני יכול להריץ פריסת בלייזור ב-WebAssembly מול דפדפן, או כאפליקציה לדסקטופ. זאת אומרת, במוד של אלקטרון, או אפילו בתוך אפליקציה של, של WPF. אז אני יכול גם לקבל את הפיצ'ר הזה לאלו שחווי ווב. אם בעבר היינו צריכים ללכת לכיוון של אלקטרון, אז היום אפשר לכתוב משהו ממש בעזרת אותו פרמורק שמכירים למובייל, גם בתוך בלייזור. אבל בעצם אני חושב שהחוזק של זה, לדעתי לפחות, זה שבעצם זה מאפשר למי שלא רוצה לכתוב זאמל, או לא אוהב לכתוב זאמל, או לא יודע, לכתוב אפליקציות קרוס פלטפורם ב-C Sharp, על ידי HTML-like syntax, שזה בעצם ה-Razor Engine. Mm-hmm. קצת כמו, אני מתייחס לקצת כמו תחליף ל-React Native אפילו אפשר להגיד, כי זה מאוד מאוד דומה לקונספט של React Native, אתה כותב קומפוננטות, אתה עושה להם ריוז באיזשהו טמפלט HTML כזה, שיודע לרנדר את זה, במקרה הזה לא לדפדפן, אלא למשהו נייטיבי, רק שהקוד הוא C-Sharp ולא JavaScript. Mm-hmm. זה משהו מאוד מעניין שקורה.